יש פה נהג, שימו לב, המפגינים, הם עוברים אלינו. המפגינים לא נותנים לו לעבור, למה אתה לא נותן לו לעבור? עוצרים את הדמוקרטיה, עוצרים את המדינה, זה לא עובד ביחד. טענה שהוא דרס מישהו על הרגל? כן, אני ראיתי את זה בעיניים. מה ראית? שדרס מישהו, מפגין חסם את הכביש, והוא עלה עליו בכוונה. אבל הוא ממהר לעבודה, יש לו פגישה בגוף. גם אנחנו ממהרים, וגם לנו יש עבודה, אנחנו מממנים את כל המדינה הזאת. נפנה לנהג עצמו, אדוני הנהג, צהריים טובים לך, מה קרה, הם טוענים שדרסת אותו? לא דרסתי, לא דרסתי אף אחד, אני רוצה לנסוע, יש לי ישוב לעשות בבורסה. אני חייב לנסוע, יש לי קליינט במשרד, אני פה בבורסה, חייב לנסוע. והם לא נותנים לך? לא נותנים להם. הנה, יש פה עוד התלהטות בין אנשים. אדון, אדון. למה אתה כועס עליהם? למה אני כועס? כי אני רוצה להמשיך לעבוד, זה הבעיה שלי. אני לא מפריע להם בחיים, והם מפריעים לי, זו הסיבה. מה הבעיה שלכם? אני לא מפריע לך בחיים, סוז לי מהחיים. אנחנו נפגין בעד המדינה. אם אתה לא מבין, אם אתה לא מבין שגונבים אותך, אנחנו נהיה פה בשביל להגן עליך. הם מגנים עליך? אתם עושים מלחמת אזרחים פה. אחי, הם מגנים עליך? איזה מגנים? איפה הם מגנים? עם העבריינים. אתם יכולים לתת לעבור, אנשים רוצים לעבוד, לא כמוכם, יש לנו חיים. יש לנו חיים, נשמות. מה את עונה לו? שאנחנו גם בעדך, אנחנו מפסידים פרנסה ונפגעים בשביל להגן גם עליך. זו פגיעה קטנה עכשיו בשביל שנרוויח בעתיד. הייד פארק על גשר יעקב דורי. לאן את... הם לא נותנים לאיש לעבור כי הם טוענים שהוא דרס והם הזיקו שוטר. האיש טוען שהוא לא דרס כלום. אתה יכול לס... הנה, נראה לי שזה מתפתח. חבר'ה, הלו. אני משלם מיסים? תתבייש לך. אם אתה לא מבין את זה, אז תחכה בבעיה. חבר, איך קוראים לך? לידור, לידור. זה הוציא ממך המון כעס, זה לא אופייני לך. אפשר, איך אפשר? אנשים רוצים לחיות, אנשים רוצים לעבוד. אני מבין את המצב המדינה, אני מבין הכל. אבל בואו, לגרום למלחמת אחים זה לא מה שיעזור, וזה מה שגורם פה. בסוף אנשים ילכו, ירביצו אחד לשני. אני מאופק, אני אין לי פה, אני לא בא לריב עם אף אחד. האמת, אם אני הייתי רואה אותך כמפגין, הייתי זז הצידה. אני לא, אני ממש לא, אני לא במקום של לריב עם אף אחד. אני בסוף רוצה לחיות את החיים שלי. יש להם משהו שיפריע להם? שיפריע להם מול האנשים שצריכים להתנהג. אנחנו לא אנשים שמפריעים להם, אנחנו לא עושים את המהפכה הזאת. איך קוראים לך? לידור. לידור מה? אליהו. מה אתה עושה בחיים? אני עובד בהייטק. אז תצטרף אליהם, זה מחאת הייטק. מה אתה אומר לחמודה הזאת שבה רוצה להגיד לך משהו? איך קוראים לך? סליחה. איך קוראים לך? אני נעמי. נעמי מה? אני לא רוצה להיות חלק מהמחאה הזאת, זאת לא הדרך. אני מבינה ש... אני תומך בה, אני לא רוצה להיות עכשיו, זכותי לא להיות. עכשיו יש לי את הדברים שלי, ואתם תוקעים לי את החיים. אני מבינה. כנראה שלא נצליח להגיע לעמק השווה. המוחים לא נותנים לבחור שיושב בוולבו להמשיך קדימה לטענתם. הוא דרס את אחד המפגינים, אבל את האמת, רבע שעה, 20 דקות פה, והמשטרה לא נמצאת בכלל. זה די מוזר. אני הייתי צריך להפריד בין שני ניצים. אנחנו נמצאים פה, למעשה, המפגינים לא התאמצו, חצו את הכביש לנתיב הנסיעה הנגדי מהבורסה לתל אביב, והתפתח פה ויכוח מאוד מעניין, ויכוח פילוסופי, שרבים מהמשפטנים במדינת ישראל מנסים לתת תשובה ועדיין אין. בין חופש התנועה לחופש המחאה. רבית שמואלי מנסה לשכנע אותם על חופש התנועה. חופש התנועה זה גם חלק מהדמוקרטיה, וזה חלק מהותי מהדמוקרטיה. זה אחד מזכויות היסוד הבסיסיות של בני אדם, בחוק היסוד, חופש האדם וחירותו. תגידי לי, רבית, אבל הם רוצים למחות נגד הממשלה שבאה ודורסת אותה. זה נראה הגיוני שבמשך ימים שלמים, וכבר לאורך שבועות, חוסמים את הכבישים, והם לא יודעים לאן אני צריכה להגיע, והיא אומרת לי, כלום לא מחכה לך בבית, מאיפה את יודעת לאן אני צריכה לנסוע? אין בעיה לא להסכים. אבל לחסום לאנשים את חופש התנועה. לשכנע את המפגינה שאת בעד חופש התנועה, ומה היא אמרה לך? היא בעד חופש התנועה, תתני לה ללכת. אני בעד להסתכל קדימה. להסתכל קדימה ולחשוב באיזה מדינה את רוצה לחיות. הלאה, איפה את רוצה לגור? אני רוצה לחיות פה, הבנות שלי רוצות לחיות פה. אני מבינה שאת צריכה לעשות... אבל מה את עונה לה על חופש התנועה? שאת בלחץ, אבל תסתכלי טיפה מעבר לדבר הקטן. הנה, יש מאומה. לך. נו. שימו לב, מאומה בשידור חי. אנחנו ניגש ונראה מה המצב. הנה, האיש מרים ידיים. חבר. אל תרים ידיים. מה קרה? בוא.
שום דבר, לא אלימות. חבר'ה, תעזרו אותו. נראה לי שלפחות המיקרופון מרגיע את האנשים. לאן אתה צריך להגיע? הלו, הלו. שימו לב, מאומה בשידור חי, האיש מבקש לנסוע לבית חולים. הנה, אנשים עולים על המדרכה, נהג המונית. איך הצלחת לעלות למדרכה? מה זה אחי? מה זה אני נהג מונית? מה זה הדבר הזה? אני נהג מונית עובד פה בכבישים, מה הולך פה? אני לא מבין. יצאתי לעבודה, האישה, זה לא קשור עכשיו שמאל ימין. אנחנו נהגי מוניות, יש לי אישה בהיריון באוטו, ואני... לא, היא לא פה, עכשיו הורדתי אותה, ואני רוצה לפנות לכיוון היום, והכל חסום. אז אני מבין שהפרנסה שלך נדפקת. מה זה רק הפרנסה? אני לא מבין מה הולך פה, ריבונו של עולם. זה לא מעניין אותי. כל הרפורמה הזאת, רוצים להתפרנס, מה זה חוסמים את הכבישים פה? עם כל הכבוד, מה זה הדבר הזה? אני לא מבין מה, אני צריך לראות את המדרכה לקבל קנס, אני אומר לשוטר, השוטר מה אומר לי? השוטר אומר, אני אלך להביא כוח, את מי זה מעניין כוח, אני לא מבין. הם למעלה משעה לא נמצאים פה שוטרים. כן, מה זה השטויות האלו? וזה הבחור הזה, אני אומר לו, אדוני, תן לי בבקשה לעבור, הוא אומר לי, כן, תעבור על המדרכה. אבל מי ישלם את הקנס? ריבונו של עולם, אני לא מבין מה הולך פה, באמת. האיש, האנשים מנסים לשכנע את השוטרים לעשות מעשה. בואי ניגש פה לגברת הנחמדה, את תקועה פה בפקק. אני תקועה פה וזה מאוד מאוד מתסכל, אני באמצע יום עבודה. הם לא מבינים שהם גורמים פה לבלגן ופשוט שנאה בין האזרחים, זה פשוט הזיה. הנה האישה הכועסת, אני רואה שקצת נרגעת כבר. מה יש לעשות? תגיד לי, מה יעזור לי להתעצבן? לא, כי אני רואה שאת מחייכת. מה אני יכולה לעשות? זה לא שווה את העצבים. אז אולי תצטרפי אליהם להפגנה. לא, פחות. אני גם לא מסכימה עם המצב במדינה, אבל כאילו, זה לא הפתרון. אולי, את רוצה שאני אבקש בשמך שאת ממהרת? איך קוראים לך? הם יקשיבו לי, מורן. מורן מה? שאלתיאל. מורן? סליחה רגע, מורן מבקשת ללכת לעבודה. מורן, כל מה שאכפת לה זה הבונוס, לא אכפת לה המדינה שלה, לא אכפת לה. באמת, אני הסתערתי על זה שאנחנו חוסמים לה, והיא אמרה, חשוב לא הבונוס, זה מה שחשוב. כולנו עושים את העבודה, אבל הבונוס חשוב. זה שאישה נצלחה שבוע שעבר זה לא מעניין, זה שבלמדון מורכים זה לא מעניין, הבונוס.